הציונות הדתית מתגייסת למאבק בתופעת הזנות בישראל. הנה כמה נתונים. על פי נתוני משרד הרווחה, נכון לשנת 2014, כ-12,000 נשים בישראל נמצאות במעגל הזנות. 11% מתוכן קטינות, 66% נכנסו למעגל הזנות בשל בעיות כלכליות, 10% בשל היעדר חלופות תעסוקתיות. הרב מתניה ידיד הוא יושב ראש תנועת הבוגרים של בני עקיבא. הרב ידיד, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. היה עוד נתון אחד, או יש עוד נתון אחד, שזעזע אותך במיוחד, וגרם לך גם להצטרף למאבק הזה. תראה, אני חושב עליו כל הזמן. הנתון הזה, אני מנסה להבין למה הוא מזעזע אותי כל כך, אבל 40% ממי שעוסקות כיום בזנות, מה-12,000 שאתה דיברת עליהם מקודם, הם אימהות. יש להם ילדים, חלקם המוחלט, רובם המוחלט הם חד-הוריות, זאת אומרת, הם מגדלות ילדים, והפרנסה שלהם היא זנות. תחשבו איך ילדים גדלים בלילה, ביום, כאשר אימא יוצאת לעבודה. אני מניח שהילדים לא יודעים לאן אימא הולכת, אבל איך אימא כזאת חוזרת הביתה לילדים שלה? אבל אנחנו בכל זאת, הרב ידיד, מדברים על תופעה חברתית מאוד מאוד קשה, שהציונות הדתית כמעט ולא נגעה בה לאורך השנים. אני רוצה להגיד לך שאני אפילו קצת שמח על זה. זה לא מאבק דתי. זה לא מאבק שאמור להיות עוד פעם דתיים וחילונים, זה מאבק של כולנו. אם ארגונים אחרים נטלו את הראש בעניין הזה והלכו קדימה, אנחנו הולכים איתם. אנחנו הצטרפנו כבני עקיבא ובכלל לכל התופעה הזאת בזכות טלפון אחד של חברת הכנסת שולי מועלם, שיום אחד מתקשרת אלינו ואומרת לנו, אתם חייבים להיות חלק מהמאבק הזה. ואז חשבנו על מה שאתה אמרת, איך אנחנו לא היינו בראש של המאבק הזה. איך יכול להיות שהציונות הדתית, עם ערכי המשפחה וערכי הצניעות והמוסר, לא הייתה שם בראש? ואני אומר לך שוב, גם אם מאוחר, שווה להצטרף. הקואליציה הזאת של ארגונים למאבק בזנות, שבני עקיבא היא רק חלק ממנה, היא קואליציה שארגונים דתיים מכל הקשת, הליברליים והחרדליים, מה שנקרא, כולם בקואליציה אבל, הזאת. אבל אתם בכל זאת הקמתם, הוקמה קואליציה שהיא נפרדת רק לארגונים דתיים. כלומר, זאת לא הקואליציה הגדולה שנלחמת בתופעת הזנות בישראל. זה נכון. ואני חושב שחלק מהעניין הוא שאנחנו נאבקים יחד עם כולם, ועדיין הציבור הדתי צריך לקבל, כמו כל ציבור, צריך לקבל את ההתאמות המיוחדות אליו. יכול להיות שחלק מהארגונים לא היו מצטרפים, אם לא יודעים שגם רשת צביעה או ערבי תנאיזמן מצטרפים למאבק הזה, וחלק מהארגונים האחרים אומרים, אנחנו רוצים לראות שם את כל הליברלים ואת כל השמרנים בכל הקשת. אנחנו רוצים להיאבק באופי המיוחד שמתאים לציבור הדתי, ועדיין משתפים פעולה עם כלל הארגונים, גם בכנס שהיה בשבוע שעבר, כנס גדול מאוד ויפה מאוד, כן. היו גם ארגונים חילוניים, למרות שהוא היה כנס שמיועד לארגונים דתיים. אז בוא באמת נדבר על הכנס הזה, על המסרים שנשמעו בו. איך נשמע מסר אחר של ארגון דתי שמצטרף למאבק חברתי כזה? אני חושב שאנחנו מדברים בעיקר על קווים אדומים. אנחנו חיים בחברה שזקוקה לקווים אדומים, כמו כל חברה, והם צריכים להיות מדוברים. הם לא צריכים להיות מטוטאים מתחת לשטיח או במקום שלא מדברים עליו. אנחנו צריכים לדבר גם על קווים אדומים. זנות היא אחד מהקווים האדומים הברורים שאנחנו צריכים לדבר עליהם. היא קשורה לניצול, היא קשורה ליחס לאחר. המושגים של ואהבת לרעך כמוך, או קדש חייך, או דברים מהסוג הזה, לא יכולים לעבור לידינו בשקט, אלא חלק מהמסרים המרכזיים שנאמרו באותו ערב. למשל, הסוגיה של הטלת אחריות פלילית על מי שצור עורכים את השירותים האלה? כן. למשל, אנחנו חושבים שחוקית אנחנו צריכים להגן את זה בחוק, גם את המוסר הזה. לא, אנחנו אף אחד לא רוצח כי כתוב בתורה לא תרצח או בחוק לא תרצח. מצפים להתנהגות מוסרית מכל בן אדם. אבל כחלק מהעניין, אנחנו רוצים שיהיה חוק מסודר. זה כבר חוק שעבר את הקריאה הטרומית, מגיע לקריאה הראשונה. אנחנו נמצאים עמוק עמוק בתוך המאבק הזה, כדי שמי שהולך וצורך זנות, בעצם יואשם בניצול, יואשם באיזושהי כפייה, ואנחנו מקווים מאוד שהחוק הזה אכן יעבור בהקדם. כן, וצריך לציין באמת את חברת הכנסת שולי מועלם, שבאמת מובילה את הסוגיה הזו. הרב מתניה ידיד, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לך.